Yeshiva World. Katu Bishira Shiri. Yara Dodi Negadi. Barbosa Bose. Le Kocho Shani. Miyama Shoshani. Zatzadiki. הקדוש ברוך הוא יורד לגן שלו, רואה את כל הצדיקים שיש לו, רואה את כל עם ישראל, הוא לוקט, הוא מלקט, שושנה, מה זאת שושנה? לוקט את הפרח בשיא היופי שלה. לפני שזה הולך להתקלקל ונהיה זקן, רוצה לתפוס את הצדיק בשיא הצדקות, בשיא הכל. שישאר ככה. הוא בא לגן, הוא לקט שבעה שושנים. למה שבעה? אחד לא מספיק. שבעה שושנים כל כך יפים, טהורים. אין כאלו ילדים, אני אומר לכם, אין. כל כך טהורים, כל כך טהורים הם היו. לא ידעת, יש כזה מחיר לזה ילדים כאלו. אבל האמת, כל שנה ראיתי שיח חדש, התפתחות חדשה, מהחודש הראשון עד גיל 17, עוד מעט עליינתי עוד 17 שנים ראיתי פסגות חדשות, כל פעם נפתח הפרח, נפתח הפרח ועוד נפתח הפרח, לא ידעתי איפה זה יעצור. הקדוש ברוך הוא החליט, זה עכשיו, עכשיו זה השיא. זה אסור להפסיד בחודש ניסן, רק לתלמיד החכמים. אבל כיוון שהם קורבן ציבור, זה אני חושב מותר לגמרי. כתוב במדרש, ויקם משה את המשכן, ראש חודש ניסן, הוקם המשכן. כתוב, ויקם משה את המשכן, את זה ריבוי, תמיד מערבה משהו, אמר רבי סימון, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לישראל להקים את המשכן, רמז למלכי השרת שיעשו אף הם משכן. בעת שהוקם המשכן למטה, הוקם למעלה. הוא משכן המלאך, הנקרא נער, שבו מקריב המלאך נשמותיהם של צדיקים, לחפר על ישראל. בימי גלותם, ולכן כתיב את המשכן, דבר את המשכן שלמעלה. למה צריכים את הקורבנות של הצדיקים? היום אין לנו משכן למטה, יש לנו רק משכן למעלה, ובשביל זה צריכים קורבנות הציבור, קורבנות של הצדיקים. זה היה ראש חודש, הם נפטרו אז, נדב ולחו את נדב ואביהו בעת המשכן. המשכן הוקם אחרי שנה וחצי במדבר, כמו שאנחנו היינו באמריקה שנה וחצי בדיוק. ראש חודש הייתה,
יש קורבן סיפור לראש חודש. זה קורבן עולה. עולה שורפים את הכל. מה הקורבן? פרים בני בקה שניים, ואיל אחד, כבשים בני שנה שבעה תמימים. פרים בני בקה שניים, אני ואשתי. הקרבתי את הכל. אשתי ממש לשריפה גם כן. ואיל אחד, זאת סיפורה שנעצר. כבשים בני שנה שבעה תמימים. הנה לפניכם שבעה כבשים תמימים. את אליאן, רבקה, דוד, יהושע, משה, שרה ויעקב. שבעה שושנים, שבעה כבשים תמימים. אין היו כאלו ילדים תמימים. זה כפרה לעם ישראל. לא ידעתי, יש כזה מחיר. ראש חודש זה מתי מתחדש הלבנה. זה זמן שמחה. מה המיוחד בלבנה? כתוב בפרשת בראשית, בבריאת העולם, שהשם ברא שני מאורות הגדולים. במאור הגדול שם לממשלת היום, ובמאור הקטן לממשלת הלילה. שואת רש"י, קושייה בולטת. למה שני מאורות הגדולים, ואחר כך מאור גדול, אחד מאור גדול, מאור קטן? איך זה נהיה מגדול לקטן? אז הוא מביא מדרש. שהלבנה התלוננה לקדוש ברוך הוא. איך אפשר שיהיה שני, ראשים? איך שניים יכול להשתמש בכתר אחד? זה הגון שרק ראש אחד. הקדוש ברוך אמר ללבנה שהיא צודקת, שהיא צריכה למעט. לכן הלבנה ממעטת, נהיה קטנה, וכל חודש מתחדשת להיות מלא. ללבנה אין לה אור עצמית שלה. כל האור שלה בא מהשמש. היא רק מחזירה את האור שהיא מקבלת. אנחנו, יש לנו חלומות, יש לנו הבנות, יש לנו את הדרכים שלנו. הקדוש ברוך הוא רוצה שכל אחד ואחד יבנה את החלום שלו ואת הדרך שלו ואת העולם שלו. אבל צריכים לדעת שהכל זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו רק מחזירים את האור. הקדוש ברוך הוא, הלבנה התלוננה. היה קצת גאווה. היה צריך להמית. כדי להחזיר את האור של הקדוש ברוך הוא, צריך הכנעה גמורה. אנחנו לא מבינים את
מה שהולך לקרות. אנחנו לא מבינים את התפיסה הגדולה. כל ההבנה שלנו, כל החלומות שלנו, כל הרצונות שלנו, זה כלום ליחסית שמה הקדוש ברוך הוא הולך לבנות. אני חשבתי ככה,